אחלה אבו. יפה. אבו, עשו ממנו. עברת מסעות איתה. יאנו, גדל בבת ים, אבו. תתייצב, ככה טוב. יפה. לא, זה גבוה. צביקה, אתה הפוך. יאללה, שוב, אבל יציב עכשיו, בלי נדנודים. שאני אבכה טוב. הוא הולך אבל תשים לב, שיצא לו טוב, הוא הולך לסיום. תתייצב, בעדינות. כן, כן. כן! אבל תצא לו טוב, ראית?